אהלן, ברוכים הבאים שוב לקורס פוטושופ. אז אחרי שבשיעור הקודם למדנו איך אנחנו יוצרים איזומטריות מפוצצות וסכמות שונות כמו סכמת תנועה או סכמת שימושים עבור הפרויקט שלנו, בשיעור הזה אנחנו נתמקד בתוכניות. אנחנו נראה איך אפשר לקחת תוכנית אוטוקד פשוטה לגמרי ובאמצעות הכלים של פוטושופ להפוך אותה לתוכנית עשירה שיש בה דקים ויש בה גינות ויש בה בריכות שחייה. אנחנו נפתח עכשיו את קובץ הפוטושופ Plan Ground Level, ובעצם פה אנחנו רואים תוכנית קומת קרקע של הפרויקט הזה. הפרויקט הזה זה תחרות שעשינו במשרד של מתחם משרדים. אתם יכולים לראות שהמתחם הזה עשיר מאוד בצמחייה, ואם אנחנו נסתכל על תמונה נוספת מפנים המתחם בין המשרדים, אז אתם תוכלו לראות עד כמה המתחם הזה עשיר ועד כמה האווירה פה מיוחדת, והיא בעצם לא אווירה סטנדרטית שבדרך כלל אנחנו מוצאים בין בנייני משרדים. עכשיו, התוכנית שלנו יצאה מאוטוקאד בעצם ככה. מה שאתם רואים פה זה בעצם את המגדלים השונים בקומת הקרקע ואת הגינות והבריכות שביניהם. מה שאנחנו נלמד בשיעור זה איך באמצעות פוטושופ אפשר לצבוע את התוכנית הזאת בצורה מאוד עשירה שמשקפת את האווירה המיוחדת שראינו בהדמיה, ובנוסף להוסיף פרטים שחסרים בדרך כלל באוטוקאד, כמו הצלולות השונות שעוזרות להבין טוב יותר את התוכנית. אתם רואים שאני עובד באמצעות קבוצות כמו שכבר למדנו בפרקים הקודמים. השיטה הזו תאפשר לנו בהמשך, כאשר נצבע תוכניות של קומות גבוהות יותר, בעצם להשתמש בקבוצות שבהן השתמשנו בקומת הקרקע בשקיפות, וכך ליצור קשר בין התוכניות. אני אפתח עכשיו קובץ חדש, File New, אוקיי, אז עד כאן התרגול שלנו. אני מאוד מרוצה מהתוצאה שהגענו אליה. כמובן שאפשר להמשיך ולפתח את זה. אפשר לפתוח שוב את התיקייה המיוחדת שלנו ולהוסיף אנשים במבט על, להוסיף רכבים במבט על, להוסיף עוד שיחים או פינות ישיבה. אתם יכולים לצבוע את החללים הפנימיים כמו שעשינו בשיעור החמישי, למשל לצבוע עם דקים או לצבוע עם ריצופים. את כל החומרים האלו אתם יכולים למצוא או באינטרנט או בתיקיות שלנו. ואני ממש אשמח לראות את התוצרים שלכם, בין אם זה על גבי התוכנית שלנו, או בין אם זה על גבי הפרויקטים שלכם, שזה אפילו עוד יותר טוב, כי זה אומר שאתם כבר מיישמים את מה שאני מלמד אתכם, ואנחנו נתראה בשיעור הבא, אז שיהיה לכם רק בהצלחה.